הארץ. בוקר טוב סיגל, אני כל כך מתרגשת לארח אותך פה הבוקר. אז באמת אנחנו נמצאים בחווה, כמו שאת אמרת, חווה בעיר, חווה בגיא, שטח פתוח, דיברו מקודם על הקורונה, אז באו לטבע, תצאו, תהנו, מזג אוויר מהמם. אנחנו מזמינים את האנשים לבוא, לקטוף, לשבת בפינות המקסימות שיש לנו כאן, חקלאות, ליהנות מהטבע, ואנחנו החל מיום שישי הבא, אנשים יכולים לבוא, מגיעים לפה, יום שישי, כיף, עם חברים, החווה בגיא, חומוס, בירה, אנחנו מזמינים אתכם, בואו, תהנו.